שלום תלמידי איזי ווי, בואו נפתור את השאלה שמולנו. בשאלה זו נתונים לי ארבעה מספרים זוגיים עוקבים. שואלים מה מהבאים נכון. אני רואה שכל אחת מארבעת התשובות מתייחסת לממוצע של ארבעת המספרים. אם הוא זוגי, לא זוגי, האם הוא חיובי, האם הוא שווה לאחד המספרים. בואו ניקח ארבעה מספרים לדוגמה. כיוון שאחת התשובות מתייחסת להיותם של המספרים חיוביים או לא חיוביים, אוכל מראש להציב ארבעה מספרים עוקבים שליליים, אך לצורך הפשטות בואו ניקח ארבעה מספרים כלשהם חיוביים. האם אוכל להשתמש באפס בתור אחד מארבעת המספרים? כן. אפס הוא מספר זוגי. ניקח לדוגמה את המספרים 0, 2, 4 ו-6. ארבעה מספרים זוגיים עוקבים. נחשב להם ממוצע. 0 ועוד 2 ועוד 4 ועוד 6. נחלק ל-4. בחישוב זה אנחנו נקבל בעצם 3. כעת נוכל לפסול לתשובה מספר 1, שכן 3 הוא מספר שאינו שווה לאף אחד מארבעת המספרים. נוכל לפסול גם לתשובה מספר 2, שכן ממוצע של ארבעת המספרים הוא לא מספר זוגי. אנחנו רואים ש3 הוא מספר אי-זוגי והוא גם מספר חיובי. לכן עוד לא נוכל לפסול אף אחת משאר התשובות. לצורך בדיקת עניין החיובי, אם הצבנו תחילה מספרים חיוביים, נוכל כעת לבדוק עבור מספרים שליליים מה נקבל. נראה שהחישוב כעת אינו אותו חישוב. אנחנו מקבלים מינוס 12, נחלק ל-4, מינוס 3. לכן נוכל לפסול גם את תשובה מספר 4 ולהקיף את תשובה מספר 3. שימו לב, אם מראש היינו מציבים 4 מספרים זוגיים עוקבים שליליים, כבר בהצבה הראשונה היינו יכולים לפסול את תשובה מספר 4.